הזוהר הקדוש, דף היומי, לומדים היום בעזרת השם עמודים קס"א, קס"ב. אנחנו נמצאים באות קפ בעמוד קס"א. למדנו בשיעור הקודם שכאשר רצו לברוא את האדם, אמרו המלאכים נעשה אדם. הסכימו לעשות אדם. אבל עזה ועזהאל לא הסכימו. משום שעזה ועזהאל באים מבחינה של צמצום א', ולא הועיל עליהם בכלל בחינתו של אדם הראשון, שלמרות שיכול היה לתקן, גם אם היה עולה מעלה מעלה, לא היה מביא איזשהו תיקון לעזה ועזהאל, שהם צריכים אור של גרד החוכמה שייך לצמצום א'. ולכן לא רצו, לא רצו את אדם הראשון. כי אמרו, הוא יחטא, אבל הוא יתקן. אבל גם מה שהוא יתקן, זה לא יעזור. מכיוון שהוא לא יתקן את מה שצריך לתקן עבורנו. ולכן התשובה, השכינה הקדושה השיבה תשובה לעזה ועזהאל, ואמרה להם, תשובה שכוללת שני דברים. א', דעו לכם, שאף שאתם אומרים שהאדם הראשון גרוע, וחטא, ואתם צודקים, הוא חטא. וכך שאלו החברים, שאלו, אבל סוף כל סוף, בקוף האינטט למדנו, סוף, סוף, סוף כל סוף, הרי אדם ראשון חטא. אז עזה ועזהאל צדקו, הם לא שיקרו, אז איזה טענה יש לשכינה? אז הם אומרים, יש להם טענה. יש טענה כנגד הקטרוג שלהם, והטענה האחת היא, הם לא יותר טובים מאדם הראשון, להפך הם יותר גרועים, עדיף את הגריעות של אדם הראשון מאשר הגריעות שלהם. תשובה שנייה שנתן לה, שהאדם כאשר חוטא, יש לו תיקון מוכן לעשות תשובה. לעומת זאת, אם הם חוטאים, אין להם אפשרות לעשות תשובה. כך שבזה מראה להם שהאדם ודאי טוב מהם וראוי יותר מהם, ולכן כדאי, לכן ודאי כדאי להם שיברא אדם שהוא גדול מהם. ואנחנו נמצאים עתה בקוף פי. אומר כך למעלה בזוהר הקדוש. אמרו לי, חבריה, אחרי התשובה שנתנה השכינה, אמרו לי, חבריה, אי הכי, עמי כולי היי. אמר רבי שמעון לחבריה, אילא דאבא הכי, דברי קודש בריך ויצרא טבא ובישא, דאינון אור וחושך, לא אבא זכור וחובה לאדם דבריה. אלא דאינברי מתרביו, ובגין דא, ראה נתתי לפניך היום את החיים וגומר. אמרו לי, כולי היי עמי, ולאבא שפיר דלא יתברא, דלא למחב ולגרמה, כל מה דגרם לילה, ולא אבילי, לא עונש ולא שכר. שואלים החברים, התשובה הזאת שקיבלו מהשכינה הקדושה שהוא היה טוב מעזה ועזהאל, טוב מהמלאכים, למרות שהוא חטא, וגם שיש לו תיקון, אמרו לו החברים, אם כן, למה הוא כל זה? בשביל מה כל הסיפור הגדול הזה? לא מדובשה אומרים ולא מעוקצה של הבריאה. כלומר, אם כל התירוץ על בריאת האדם הוא פני שיכול לעשות תשובה, שזה עיקר התירוץ, ויתקן את קלקולו, אם כך, למה כל זה? מוטב היה שלא לברוא החושך בהנוקבה, והאדם לא היה בן כלל חטא מלכתחילה. ואתה יודע מה? יש פתרון אחר. תעשה זכר, אל תעשה נקבה. בשביל מה צריך את הנקבה? בשביל מה צריך את האישה? הרי האישה גרמה לחטא. אמר רבי שמעון לחברים. והשיג רבי שמעון לחברים. השיב, צריך להיות, אם לא היה כך שברא הקדוש ברוך הוא יצר טוב ויצר רע, שהם אור וחושך, לא היה מצוות ועבירות לאדם דבריאה. נו, אז מה? להפך, גם הם אומרים שלא יהיה, אלא אומר שאדם נברא משניהם, מאור וחושך. ועל כן אומר הכתוב, ראה נתתי לפניך היום את החיים ואת המוות. אבל מה אומר לו בסוף? הוא בחרת בחיים, את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. כלומר, משום זה נוהג באדם מצוות ועבירות, והוכן לו הבחירה לבחור בין טוב לרע,
או אם נגיד את זה יותר מדויק, הוכן לו הבחירה לבחור בטוב. הוכנה לו הבחירה לבחור בטוב, שהרי הבחירה היא לא ברירה, היא לא בין טוב לרע, היא בחירה לבחור בטוב או לא לבחור בו. אם לא בחרת בטוב, ממילא הרע קיים. אמרו לי, הם לא מבטרים, אומרים לו החברים, למה כל זה? אתה אומר שכל זה צריך בשביל שיהיה שכר ועונש, ואז יהיה לו שכר? למה כל זה? הלא מותם היה שלא יברע חושך. ולא היה לו לאדם לא עונש ולא שכר. מי שיברע ויחתור ויגרום לכל אלו קלקולים ערבים שגרם בחטאו. אז לא צריך זה. בשביל מה כל זה? אז אלה השאלות. ובעיקר השאלה, התשובה היא מאוד פשוטה, אני לא יודע למה הזוהר מסתובב ככה מסביב. בלי צעד החושך אין אור של מטרת הבריאה. היה צריך להגיד להם, חייב אור של מטרת הבריאה, אז תברא אותו ישר במטרת הבריאה. אי אפשר, הוא צריך לבחור בזה. אבל פה מונחת התשובה של הזוהר, צריך בחירה, כי בלי בחירה לא יהיה אור של מטרת הבריאה, ובלי חושך לא תהיה בחירה, ולכן צריך את החושך, כי צריך אור של מטרת הבריאה. עוד קופי א', אמר לו, מן הדין הווה לילה מבריקח, וגין דאורייתא בגיני התבריאת, דכתיב בה עונה של הרשעיה, ואגרה לצדיקיה, ולהווה אגרה לצדיקיה, עוון של לרשעיה, אלא בגין אדם דבריאה, לא תוהו ברע לשבת יצרה, לשבת יצרה. אמרו, ודאי, כאן שמנה, מדלו שמנה עד אשתה, דוודאי, לא ברכות שבריחו, מילתא דלא, דלא יהיו צריך. עוד קוף, פי אלף. אמר להם רבי שמעון, מן הדין היה לו לבורו כך, באור וחושך. למה מן הדין? אין אפשרות שאדם יברא רק אור ולא חושך, רק יצר טוב ולא יצר רע, משום שהתורה נמרה בשביל האדם, שכתוב בעונש לרשעים ושכר לצדיקים. איזה מין תשובה זאת? אז תשנה את התורה, הרי גם התורה נמרה על ידי הבורא. בגלל שיש כזאת תורה, בגלל זה בראת האדם? אז בגלל שככה כתוב בתורה, אז תכתוב אחרת בתורה. אז תשנה את התורה. אתה לא יכול לומר, בגלל שזו הדרך, אז בגלל זה הבורא ברא את הבריאה, את הנברא בצורה כזאת. אתה יכול להגיד לי שזאת התורה, בגלל שהבורא ברא אותו ככה, אבל לא הפוך. ולא יצויר שיהיה שכר ועונש, אלא באדם דבריאה, כלול מאור וחושך. אבל למה צריך שכר ועונש? מה הרעיון של שכר ועונש? מה הוא עונה להם? אומר להם, למה צריך שכר ועונש? התשובה היא, כי אין אהבה. ללא בחירה. וביטוי השכר היא הבחירה הנכונה, והיא שימוש בבחירה. שימו לב, אני לא אומר בוחר בדבר לא טוב, אי שימוש בבחירה הוא הרע ובגינו העונש. זאת אומרת, אם אדם לא עושה כלום הוא נופל, כדי שלא ייפול הוא צריך להתאמץ. כמו כדור שעובד באוויר, אם אין לו תמיכה של התורה, אז הוא נופל. כמו שכתוב, לא תוהו ברעה לשבת יצרה. שלא נברא העולם להיות בתוהו. דהיינו בחושך להרשעים, אלא לשבת יצרה. דהיינו ניתן שכר טוב לצדיקים, בשביל זה הוא ברא את העולם. רק במסגרת הטוב,
חייב לברור את צד הרע שדרכו מקבלים את הטוב. והשכר הוא השגת התורה. כמו שכתוב, הוא מלא הארץ דעה את השם כמים לא היה מכסים. זה יהיה כך בגמר תיקון. כי אורייתא וקודשא בריך הוא חד הוא. ואם לא היה נברא אדם באור וחושך, שיתכן בו עניין הבחירה, שזה הנקודה, בין טוב ורע, רוצה לומר, בטוב, בעניין שכר בעונש, לא היה אפשרות שתגלה שכר הטוב הזה לצדיקים, דיינו מקובל בהתורה שנבראה בשבילו. רוצה לומר כך, התורה היא השכר. ככה. התורה היא השכר. והיא מבטאת את האור של מטרת הבריאה. והיא לא יכולה להינתן ללא בחירה. ואין בחירה, אלא אם יש חושך ואור. ולכן חייב לברוא את החושך. ואז ללכת הפוך. אם יש חושך, יש מקום לבחירה. ואם בוחר, אז מקבל את אור התורה. אמרו החברים, ודאי שמענו אתה מה שלא שמענו עוד עד היום. ואתה ברור שלא ברא הקדוש ברוך דבר מה שאינו צריך לו. אז למה החושך הזה הוא נראה לנו כדבר רע? חושך הוא לא דבר רע. חושך הוא דבר טוב. חושך זה כמו נקודות החילוק בין יום ליום, בין גילוי לגילוי, בין נשמה לנשמה. זה מה שמייחד ומראה את הפרטיות של כל בחינה ובחינה. אבל אם הפרט הזה בא לצורך הכלל, אז יש יופי גדול בתפיסה של הכלל דרך פרטיו. ובכל הזמן חוזר אותה נקודה. אנחנו חייבים מצד אחד לחיות את הפרטים, מצד שני להביא אותם לכלל. החושך הוא הפרטים. חייב את הפרטים, כי כל התפיסה שלנו היא מהפרטים אל הכלל. אז הוא אומר, אם לא הייתי מורה את החושך, איך הייתי נותן את השכר? אומנם הם צריכים בחירה כדי שמהפרטים יבואו לכלל. והתורה מייצגת את צד הכלל. ואם אתה זוכה בתורה, אתה זוכה בבחינת הכלל, בעירת הרוממות. אבל אם אתה לא מוכן למסור את פרטיותך, וכל מה שמעניין אותך זה התאווה האישית שלך, אז אתה לא יכול לבוא לתורה. אז אתה צריך לבחור בזה. ונתתי לך כוח של בחירה, וצלם אלוקים ברא את האדם. ואז אתה יכול להגיע. קוף פי בית. ולא, עוד אלא הורייתא דבריאה היא לבושה דשכינתא. והיא אדם, לה ועתיד למברא, הוות שכינתא בלא כיסויה. כגוונה דעני, ובגין דע כל מן דחב, כאילו אף שית לשכינתא מלבושה. והיהו עונה שדה אדם, קופי בית הסולם. ולא עוד, אלא התורה דבריאה שיש בה אור וחושך, שכר ועונש. היא לבושה של השכינה. והלבוש, הלבוש הוא גם מגלה. ולא רק מכסה. יש בו צד של כיסוי, אבל בזה הוא גם מגלה. ואם האדם לא היה עתיד להיברות, הייתה השכינה בלי לבוש. דהיינו, זה כמו שהייתה השכינה רק מופשטת, ואם לא היה לה לבוש, אז לא היה בתפיסה. להיות בלי לבוש, זה אומר, בלי אפשרות לגילוי. שהרי הגילוי הוא בדרך הלבושים. שהרי
כל גילוי הוא מהחוץ לפנים, הוא מהפרטים אל הכלל. ואף שמצד עצמם אינם שלמים, הרי צורת תפיסה זו היא להביאם מחוסר השלמות לשלמות. ואם לא היה זה, אז היא הייתה כעני, שאין לו, אין לו בגדים. בגד זה לשון בגידה, אבל אם הבגד מגלה את הפנימיות, דהיינו האמת מציצה ממנו, אז הבגד הוא דבר טוב. ומשום זה כל החוטא הרי כאילו הפשיט הלבושים מן השכינה, וזה עונשו של האדם החוטא. ואם אין לו לבושים, לא יהיה לו שכר, כי השכר מתקבל בלבושי התורה. יהודה שואל, למדנו שבחירה היא תכונת הבורא שמאפשרת לעשות תנועה ללא סיבה מוכיחה. אם כך לא ברור, למה צריך להיפגש או להשתמש עם הפרט שהוא אפור בתכלית לבורא כדי להשתמש בבחירה? מכיוון שאם לא היה חושך, אז היה צריך להיות מציאות רק של אור, והאור ממילא הוא במציאות של בחירה, הוא במצב של בחירה. אם יש חושך, יש התנגדות, וההתנגדות הזאת מאפשרת לאדם, לנברא, את הפגישה שלו עצמו עם הבחירה. כי ההתנגדות עם כוח מבחוץ כנגד הבחירה הוא זה שמוליד את הכוח מבפנים וההיכרות של האדם עם הבחירה. זה כמו שאם אדם מתנגד לו הרצון להשפיע, אז הוא פוגש את הרצון להשפיע שבתוכו. ולכן צריך את ההתנגדות מבחוץ, כמו שכשאתה דוחף משהו מבפנים, אז מבחוץ זה דוחף אותך באותה מידה, ואתה צריך להשקיע יותר כוח מצדך. לכן, נקודת הבחירה שבאדם נבראה כנקודה פוטנציאלית. והיה צריך את החושך כדי להתנגד לנקודה הזו, כדי שהוא יוכל להוליד אותה. מה גם שיש עוד הרבה סיבות לעניין הזה חוץ מהבחירה. אבל אם לא היה חושך, לא היה, זה הכל היה בורא. אם הבחירה לא, היה, לא הייתה מתוך החושך, אז זה היה הבורא עצמו. אין לבורא מה לברוא בורא. ואיך הוא היה עושה את האדם? הרי האדם, אם לא היה פוגש את חווה, היה צריך להיפגש עם החושך שבתוכו. איך היה פוגש את החושך שבתוכו? ואם לא היה לו חושך גם בתוכו, ולא היה צד הנקבה שבאדם עצמו, חוץ מאשר חווה, אז הוא היה הבורא עצמו. ובאמת מלאכים התבלבלו בו. אפילו רצו להגיד קדושה לאדם הראשון, עד כדי כך היה גדול. אבל צריך בזה זהירות מאוד גדולה. צריכים להבין שכאשר אתה פוגש בחושך, זה מאפשר לך מקום עבודה, זה חומר גלם, כמו הרצון לקבל, שכשאתה מוכן להתגבר עליו, אז אתה מגיע לבחירה, אז אתה מגלה את נקודת הבחירה שבך. לכן צריך אותו כחומר גלם. זה כמו שצריך את ההשתוקות האישית כדי שיהיה לי מה לתת. אחרת אין לי מה לתת. אז אם כך למדנו את השאלה בתשובה למה צריך חושך, למה צריך את צד הנקבה, כי היא מאפשרת את מטרת הבריאה. בלעדיה אין מטרת הבריאה. ולכן צריך את צד הנקבה, אבל צריך לפעול אותה עם בחירה. ובאמת עבודת הנקבה היא עבודת האמונה. התמסרות מאוד גדולה היא עבודת הלבנה. שהיא צד הנקבה, שכל כולה מסירות, והיא מבחינת החודש, שהחודש זה עניין של חידוש, של יש מאין. וכאשר היא פועלת כך כזכר, שזה הבחירה היא עבודה של זכר, כשהנקבה פועלת כזכר, אז קונים את האמונה. וזו הפלטפורמה, זו המציאות שדרכה אפשר לקנות אחר כך את החוכמה. אז הבחירה גורמת לאמונה, והאמונה הופכת להיות כלי לקבלת החוכמה. עוד חזרה. שאלה ראשונה. מהי שאלתם של החברים? על תשובת רבי שמעון בר יוחאי, על כך שהאדם צריך לעשות תשובה, על כך
שברא חושך לאדם כדי שיעשה תשובה. שאלה שנייה, מהי תשובתו של רבי שמעון על שאלתם של החברים, ומה הם שואלים כנגד תשובתו? שאלה שלישית, סכם את התשובה של רשב"י ואת נושא הבחירה בהקשר מציאות החושך. שאלה רביעית, לשם מה השכינה צריכה לבוש? עד כאן היום, תודה רבה.